מה המצב, חברים? היה לי עכשיו חזרה עם ההרכב. לא יודע איך זה נקרא, חזרה. שם אני מנגן לחשמלית. שובה סטופים. ואני רוצה להגיד לכם שמזל שיש מוזיקה בעולם. אני מנגן מרגש מגיל 13. וזה מגיע למצב כזה שאם אני לא מנגן כמה ימים, אני פשוט לא טוב לי, אני נהיה... לא רגוע, זה מילה, מה שנקרא... יש אנשים כאלה שחייבים פשוט לנגן, ולא יודע למה אפילו. עכשיו אני מספר לכם את זה כי... לא יודע למה, אבל... זה הרבה יותר כוח ממה שאנחנו חושבים. לא דווקא להיות מפורסם בעניין, אלא פשוט לנגן. יודעים? יש משהו בגרוב, משהו בצלילים שעושה את זה, אני לא יודע אפילו מה זה. ומצחיק, כי ככל שהזמן עובר אני מוצא את עצמי יותר ויותר מתמסר למוזיקה או לציור, דברים שהם קשורים ליצירה דווקא. אל תוותרו, איך אומרים? Don't give up on your dreams, you know what I'm saying? למה אני אומר לכם את זה? פשוט אני עכשיו דיברתי עם חבר, בחור צעיר שהוא בתחילת דרכו, מה שנקרא, המון מחשבות, המון עניינים. ואני מבין את ה... אנחנו חיים בעולם של ברדק. בחור צעיר אומר לעצמו, מה אני אעשה עם החיים שלי, לאן אני אלך? היום בעולם הקריוקי, שכל אחד לוקח לו איזה קריוק, מקרייק את עצמו. יש לך כל מיני תוכנות שאתה לוחץ על כפתור, אתה לא צריך לדעת מוזיקה בכלל, אתה לא צריך לדעת לנגן, התוכנה מנגנת בשבילך. עכשיו פה בארץ, לצערי, כל העניין הזה של היחס לתרבות, לאומנים, למוזיקה, הוא כאילו חסר חשיבות. זה אולי כי אנחנו באחוזים מאוד מאוד, מה שנקרא, לא באחוזים, בכמות. אנחנו, אין לנו הרבה ניסיון, אם אתה חושב על זה, דוגמה, מדינות כמו, אני יודע מה, רוסיה, שיש שם 20 מיליון תושבים, אז הנפח של האנשים שמנגנים הוא מסה. יש מסה גדולה של אנשים כזאת, כן? יש הרבה אנשים שמנגנים, מבינים את החשיבות של זה, מבינים את ההתפתחות של זה, כמה זמן זה לוקח להתפתח, וזה לנו, לצערי, עדיין לא נמצא שם עדיין. אבל מה שאני מנסה להגיד זה שבתוך כל האי שפיות הזאת והחיים, שמי שזה בדמו, הוא ינגן ולא יעזור כלום. ואם הוא לא ינגן, הוא פשוט או שהוא יהיה בדיכאון, או שיהיה באיזושהי בסה. ו... you know, don't give up, don't give up. Don't give up on your dreams. השיר שלה נקרא וצכתב לאמא שלו. Tell me mama, is your life is better change? האם חייך השתנו לטובה? הוא אומר לה. And tell me mama, would you life you live the same? Would you live your life the same? האם תחי את החיים שלך אותו דבר במידה והיית חוזרת לפה? Or come back and rearrange, או היית חוזרת ומסדרת הכל שוב. Tell me mama, how is freedom? Oh, I'm thinking of you and all the things that you wanna be. Thinking of you
the thing that you want to be, and I'm trying now, yeah. Tell me, mama, are the colors deeper shades? And tell me, mama, are they great big brass parades? Yeah. Does the sun shine night and day? And tell me, mama, no more sleeping. And tell me, mama, no more weeping. Yeah. Why? Thinking of you and all the things that you want me to be. And all the things that you wanted me to be, and I'm trying now. Oh yeah. And all the things that you wanna be to be, yeah. Oh, I'm thinking of you. And all the things that you wanna be, and I'm trying now. And I'm trying now. And I'm trying now. Oh yeah. Do you feel me?